רונן, זאת האדמה, שטח נקי לגמרי, מתוקתק ונקי. השכונה פה מסביב, בתים חדשים, נחמדים. אנחנו פה על הפינה הזאת עם מים שמתרחבים מאוד, ממש מול הבית. כמו שאתה רואה, הרבה ציפורים פה, חצי ג'ונגל קטן פה. אבל רוחב ממש יפה, תעלה יפה, ממול הכל בתים עם חלקם חדשים, כמו זה ממש מולך, הוא בית חדש לגמרי, עם סי-וול, הכל מוכן. אז באמת בית יפה, אחלה חלקה. כל הטקסס והאססמנט, הכל משולם. אז יש פה עסקה די טובה, הוא עומד חזק על ה-76, וחצי ה-76. פשוט הוא היה על חוזה הרבה זמן פה. אני רואה גם שמסמנים את החלקה על יד, כנראה שהולכים לבנות שם גם כן, אז יהיה פה, השכונה גדלה פה.